בואו ותשמעו מה קרה לי כשהלכתי בפעם הראשונה לבדיקה אצל רופאת השיניים. ברוך הבא, יובלי. כנס בבקשה, איזה כיף שבאת. ברוכים הבאים לרופאת השיניים לילדים. אנחנו תכף מתחילים בהרפתקה, אבל קודם תנו לי לעשות לכם סיור במרפאה. לדוקטור מיכל, מרפאה ממש חללית. כיסא משוכלל שעולה ויורד כמו מעלית. אורות חזקים, זרמי מים של סילון. להגיע לשם זה כמו לטוס באווירון. זה כמו בדיקה של גובה, זה כמו לבדוק אוזניים. כי אם בודקים עיניים, בודקים גם את השיניים. יש דרקון שמשפריץ מים חזק כדי לנקות את השיניים מאוכל וממתק. דוקטור מיכל מבקשת לפתוח גדול את הפה כדי שכל שן ושן תתנקה ותתייפה. ועכשיו, יובלי, בוא נספור לך שיניים. 1, 2, 3, 4. סיימנו, ועכשיו נעשה להן סלפי 1 ו-2. רק לא לשכוח ללבוש חליפת שריון על הכתפיים. זה כמו בדיקה של גובה, זה כמו לבדוק אוזניים. כי אם בודקים עיניים, בודקים גם את השיניים. הבדיקה הסתיימה, יובלי, ויש לך שיניים מדהימות פשוט. המשך לצחצח פעמיים ביום ושמור להם על הבריאות. זה כמו בדיקה של גובה, זה כמו לבדוק אוזניים.